אני לא יכולה בגלל הבטן. להגיד שלום להורים, תמסור נשיקה. נועם יעיל, את פה? להתעורר או שאת בקניון? אנחנו עוברות לתרגיל הבא, אנחנו יושבות עם גב מאוד מאוד זקוף, מחממות את הראש מצד לצד. לי, את יכולה להגדיר קצת בבקשה? מצד לצד, ראש לאמצע, צד שני, למעלה, לאמצע, למטה, וצד אחד, לאמצע, צד שני, לאן עכשיו? למעלה, אריאל תראי לי, מתוקה, מצוין, לסובב את הראש לאט לאט, 1, 2, ולה, עצור, צד שני, מצוין, לי תראי את הרגליים שלי, כל מי שאוהב את חוג בלט אומרת, מה היא אומרת? תראו לי גם. מרימות כתף אחת, מוסיפות את הכתף השנייה, לוקחות, מנפחות את בטח הזה, מורידות את המצח עד לרצפה, עד שיש מוזיקה, תשארו למטה בכיף שלכם, עוד היה עוד למטה, עוד ועולות, בואו נרים כתפיים, 1, 2, 3, 4, מי יושבת עם הגב הכי זקוף? אריאל מצוין, 1, 2, 3, 4, מעיין כל הכבוד, ידיים על הכתפיים, אנחנו סוחות, 1, 2, לעצור, פנימה, 1, 2, מה עכשיו? מי זוכרת? גב העיר, ומה עכשיו? מצוין, ועכשיו?